שלום לכולם ותודה שהצטרפתם לוובינר בנושא אקו-קייבל של חברת אלפא ווייר. בראשית אני אציג את עצמי, לי קוראים בני ששה, אני מנהל מכירות בתחום ההפצה באלכסנדר שניידר, אני עובד בחברה מעל 11 שנה. חברת אלפא ווייר, למי שלא מכיר, היא חברה אמריקאית שאנחנו מייצגים אותה באלכסנדר שניידר כבר מעל 20 שנה. לחברה יש פתרונות רבים בתחום הקבלים, בתחום החוטים, שרבולים מתקבצים, צינורות PVC, פתרונות הגנה כמו שרבולים הרוגים, שרבולי תיקוך להקטנת רעשים אלקטרומגנטיים ועוד. אחד היתרונות הבולטים שלנו בשוק זה היכולת שלנו לתמוך גם באריזות קטנות, שאני אומר לעזוב אותנו, זה גם לדוגמה גלילים של 100 פיט, וזה כמובן יתרון מאוד גדול בנושא של חברות שנדרשות לפיתוח, R&D, וכמובן ממלאי זמין ומהיר. כמה מוצרים שאני אתמקד בו היום נקרא EcoGen. זה בעצם סדרה של כבלים וחוטים למגוון יישומים. אנחנו יודעים היום לרצון של כל חברות ה-OEM, מפתחים למיניהם, מי שמפתח מוצר, בין אם זה לייצור, בין בישראל, להקטין כמה שיותר את המוצר שלהם. זה משהו שכולנו רוצים לעשות, ותחום הקבילה או הקבלים עצמם מהווים גם נפח וגם משקל משמעותי במערכות, ועל ידי כך בעצם אלפא מצא פתרון על ידי תרכובת של מוצרים שנקראת MPPE, ואז על ידי זה אפשר לעשות ג'קט, בעצם ציפוי לקבל שהוא משמעותי יותר דק, ופועל יוצא מזה שהוא משמעותי יותר קל מה-PVC המוכר והידוע. כמובן שכל זה קורה, ויכולת הצלחנו להקטין את זה, ולא להתפשר על נתונים אחרים כמו טמפרטורה, התנגדות וכלל נתונים אחרים אלקטרונים, וזו ההצלחה הגדולה. בשקף שאנחנו רואים פה, אנחנו בעצם רואים את טווח הטמפרטורות של EcoGen, שבעצם עובד אפשר להשתמש בו מינוס 50 מעלות צלסיוס ועד 105 מעלות, שזה כבר יותר מכבל PVC הסטנדרטי שאנחנו מכירים, הוא זירו הלוגן, בטח שהכבל PVC הוא לא, הוא משמעותית יותר דק, 47% יותר דק מכבל PVC, ו-65% יותר קל מכבל PVC, הוא fully recyclable, ניתן למחזר אותו, זה משהו שאנחנו רואים את כל העולם, איך אומרים, מעדיף להתחיל להשתמש במוצרים ממוחזרים, וכמובן שכבלי ה-PVC זה לא משהו שניתן למחזר אותם, וה-EcoGen עם MPPE, נותן פה בשורה חדשה. זה יתרון מאוד גדול. עיקר האפליקציות שאנחנו רואים היום שמשתמשים בהן בשנים האחרונות בסדרת הכבלים של אקו-קייבל, זה בטח התחום הרפואי, על כל מגווניו, זה מערכות, אנחנו רואים היום לקוחות שעושים CT, X-ray, לקוחות שלנו של MRI, של אולטרסאונד, מוניטורינג, EKG ועוד, כולם רוצים כמה שיותר להקטין את המוצר שלהם, ואנחנו מרגישים את זה בשנה, שנתיים האחרונות, זה ממש כמו אש בשדה קוצים, כולם רצים אחרי המוצר ורוצים להשתמש בו, גם בחוטים וגם בקבלים, תכף נרחיב על זה, כי זה עוזר להם להקטין בעצם את המוצר ואת הנפח של המוצר שלו. אנחנו יודעים את זה שגם בתחום הסמי-קונדקטור ובכלל בכל מי שמפתח מוצר, גם בתחום הפרינטינג, למרות שזה מכונות גדולות, כולם רוצים כמה שיותר להקטין את המוצר שלהם, והפתרון של האקו-קייבל של אלפא ווייר הוא פתרון מאוד מאוד, מאוד, מאוד טוב להם. סדרת המוצרים אקו-קייבל מתחלקת בעצם, או בתוכה יש ארבעה סוגים של כבלים, אחד זה האקו-קייבל, קונטרול קייבל, שהוא 600 וולט, הוא ב-47% יותר קטן, ו-65% יותר קל מה-PVC המוכר והידוע. את האח הקטן שלו, שזה האקו-קייבל מיני, שבעצם הוא 300 וולט, הוא 32% יותר דק ו-44% יותר קל מה-PVC, ושני סוגי כבלים של אקו-פלקס, בעיקר מתאימים למערכות או אפליקציות, יישומים, שבהם נדרש תנועה של הקבל בתוך המערכת. קונטרול קייבל 600 וולט הוא בעצם קבל או מגוון רחב של כבלים, יש משהו כמו 150 צירופים שונים
בגייג'ים שונים, מ-14 עד 28 גייג', ניתן לקבל את הכבלים האלו, סופר שילד, שילד ברייד, רק פויל, או נן שילד בכלל, במגוון רחב של גייג'ים, שילוב של כמות גידים, עם סיכוך, בלי סיכוך, כמו שציינתי הרגע, כל הכבלים, גם הכבל עצמו וגם הגידים עצמם, הם בידוד ה-MPPE, ובמקרה הזה גם 6 מול וולד, ועומדים בטמפרטורות של מינוס 50 עד 105. כל סוגי הכבלים יש להם את כל התקנים הנדרשים, כמו UL, CE, CSA, IC, ROAS, REACH, WE, NFPA 79, ואנחנו יכולים לראות פה בדיאגרמה ממש פה מתחת, דוגמה של כבל PVC, 7 גידים, 22 גייג', שהקוטר החיצוני שלו הוא 12.75, לעומת אותו כבל בדיוק, 7 גידים 22 גייג' unshielded, של אקו קבל, שהוא 5.56 מילימטר, שזה פשוט חצי, חצי בקוטר, וזה משמעותי. האח הקטן של ה-600 וולט זה האקו מיני, אקו קבל מיני, 300 וולט, קומיוניקיישן קבל, גם לו יש את כל התקנים כמו UL, CSA, CE, ROAS, REACH וכיוצא בזה, הוא 32% יותר קטן מה-PVC המוכר הידוע ו-44% יותר קל, אפשר למצוא אותו בין 20-28 גייג', גם בשילובים של מסוכח, לא מסוכח, ברייד, פויל, סופר שילד, בשונה ל-600 וולט שבעצם שם היה רק קונדקטורים, בסדרה הזאת יש גם מולטי קונדקטור, מה שנקרא מולטי פר, גם זוגות בשילובים האלו, וכמובן גם הגידים וגם הכבל עצמו, עם בידוד MPPE, מה שיוצרים כבל דק, במקרה הזה זה 300 וולט, תומך בטמפרטורות של מינוס 50 עד 105, ואפשר לראות פה גם פה את הדוגמה של כבל אחר, של 28 גייג', שני גידים, unshielded PVC, שהקוטר שלו הוא 3.51 מילימטר, לעומת האקו קבל מיני שהוא 2.39 מילימטר וגם זה משמעותי. בחלק של האקו פלקס זה כבלים שבעיקר נדרשים ליישומים שנמצאים בתנועה. האקו פלקס במקרה הזה הוא מתאים עד למיליון סייקלים של כיפופים. הוא משמעותית יותר דק מקבילי PVC רגילים שמאותו סדרה, הוא 32% יותר דק, ו-55% יותר קל מה-PVC המוכר והידוע, אפשר למצוא אותו במבנה של 10 גייג' עד 28 גייג', עם סיכוך, בלי סיכוך, מולטי קונדקטור, מולטי פר, 600 וולט, טמפרטורה של מינוס 50 עד 105, במקרה של הכבל שבעמדה והוא מסוכח, אז הוא עומד ברדיוס כיפוף של 8, ואם הוא לא מסוכח, הוא ברדיוס כיפוף של 5. גם פה אנחנו עומד בכל התקנים, UL 21819, UL 21492, CE, UV, UL של VW1, שזה flame retardant ברמה הכי טובה שיש לתחום הכבלים, CSA, ROAS, REACH, WE ו-NFPA 79. אפשר לראות גם פה את הדיאגרמה שמראה 20 גייג' בכבל PVC עם 7 גידים, PVC של 8.31 קוטר חיצוני, לעומת האקופלקס של 6.1. עכשיו, זה בצורה משמעותית, כי בדרך כלל בכבלים האלו משתמשים, שמים אותם בדרך כלל בתוך צ'יין כזה, אנחנו מכירים את זה כמושג איגוס, והאיגוס תופס הרבה מקום בתוך המערכת. והקוטר של הגודל שלו בעצם נקבע על כמות הכבלים שנמצאים והקוטר שלהם, ואם מצליחים להקטין את קוטר הכבלים ובטח את המשקל שלהם, אז אפשר להוסיף עוד כבלים לאותו צ'יין, או לחילופין להקטין את הצ'יין הזה, ועל ידי כך בעצם להקטין את המערכת. וזו בשורה מאוד מאוד טובה בעולם הזה. בנוסף לאקופלקס, יש את האקופלקס פיור, שזה על אותו, מתאים לו בעצם לאותם יישומים של כבלים שצריכים להיות בתנועה מתמדת, האקו פלקס פיור הוא מתאים עד 8 מיליון כיפופים, 8 מיליון כיפופים, והוא עמיד גם ב-600 וולט, אפשר למצוא אותו גם בין 10 ל-28 גייג',
מבחינת סיכוכים יש אותו או בברייד או באנשילדד בלבד, ורק בקונדקטור, לא במולטי קונדקטור. הוא זירו הלוגן, כמו כל הסדרה של אקו קייבל, ועומד בטמפרטורות של מינוס 40 עד, מינוס 40 מינוס 50 עד 80-90, בהתאם עם זה קבל בסטנד דיינמיק או סטטיק באותו רגע. מבחינת תקנים, הקבל הזה הוא ל-Rush Environment, סביבה קשה, ועומד ב-Oil Resistant, Sunlight Resistant, Flame Behammer, כמובן הרבה סוגים, וכמובן הוא עומד גם ב-Audio. כפועל יוצא מהסדרה של הכבלים, בסופו של יום הכבלים האלו בנויים מחוטים, שגם לחוטים הם נמצאים עם בידוד MPPE ונותנים את האפשרות להיות יותר קל ויותר דק, וגם אנחנו יודעים לתמוך בחוטים כחוטים, כחלופה ל-PVC הקבוע והמוכר. אפשר לראות פה בדיאגרמה, חוט PVC רגיל פשוט, עם קוטר חיצוני של 2.82 מילימטר, לעומת חוט EcoWire, 600 וולט, אני מזכיר, זה משמעותי, של קוטר של 1.7. אפשר למצוא מגוון מאוד רחב של חוטים בצבעים שונים, white, black, red, green וכן צבע זה, stranded או solid, עם גייג'ים של 10 עד 28 גייג', גם להם יש את ה-UL, CSA, IC, ROAS, RIDGE, כל התקנים שנדרשים, וזה פתרון מאוד מאוד טוב, למי שמשתמש אך ורק בחוטים במערכת שלו ונדרש להקטין אותה. אז פה אנחנו רואים את החלק של 600 וולט, ויש את האח הקטן שדרך 300 וולט, גם פה אפשר למצוא את החוטים האלה ב-Sprinted or Solid, 10-28 גייג', במגוון רחב של צבעים, white, black, red, green וכו', טמפרטורות עבודה של מינוס 40 עד 110, עם כל התקנים שוב פעם של ROAS, RIDGE, Zero Halogen, C-Compliant, וה-Zero Halogen הוא חשוב לכל הסדרה הזאת, במקרים של סמי-קונדקטור בחדר נקי, השימוש ב-PVC הוא לא מומלץ, כיוון שהוא פולט רעלים עם הזמן, וחשוב להשתמש בחוטים וכבלים שהם Zero Halogen, כמו האקו קייבל, אותו דבר גם בתחום הרפואי, במקומות סטרילים, ה-PVC הוא לא המוצר האידיאלי, וכמו שאנחנו רואים, מעבר לכל זה, יש לנו פתרון גם למשהו שהוא יותר קל ודק. לסיכום, כל סדרת המוצרים של EcoGen נותנת לנו פתרון של smaller package ו-better performance. יש לנו מגוון רחב מאוד של שילובים, גייג'ים שונים, צבעים שונים, סיכוכים שונים. יש לנו מגוון מאוד רחב של חוטים בפני עצמם, עם מגוון, עם גייג'ים שונים וצבעים רבים. כל סדרת האקוג'ן היא fully recyclable, וזה חשוב, אם אתם חברה שחשובה לכם, חשוב לכם, נושא המחזור, שימוש בכבלי PVC הוא לא מומלץ, בעתיד הרחוק אנחנו בהחלט צופים שזה משהו שיהיה ממש לא מומלץ להשתמש בו, ואקו קייבל נותן פתרון היום כבר, כחלופה בנושא הזה של ריסייקבר. בנוסף לזה יש לנו גם בכל את אלכסנדר שנייד עם אלפא לתת פתרון של קאסטם קונפיגוריישן, במידה ולקוח רוצה קאבל קאסטם, שילוב של גידים בגייג'ים שונים בתוך המוצר, ועדיין להשתמש עם ה-MPP וליהנות מהקוטר והמשקל הקטן יחסית, יש לנו את הפתרונות האלו גם בגייג'ים, גם בכמות מינימום של 500 פיט בלבד, שזה לא הרבה ביחס לקאסטום קבל. אלכסנדר שניידר, אנחנו נציגים של אלפא מזה הרבה שנים, ויש לנו מגוון מאוד מאוד רחב של מלאי בארץ, ואנחנו תומכים בגלילים של 100 פיט ו-1000 פיט, וזה חשוב, כי בתחום הפיתוח, R&D, הנושא של 100 פיט הוא קריטי, אין צורך לקנות גלילים מאוד מאוד גדולים רק בשביל הניסיון, והוכחת תועלת, ואנחנו כמובן תומכים בזה. לסיום, אני רואה שיש פה כמה אנשים שאלו כמה שאלות, אני רק אקריא אתכם ברשותכם. אחת השאלות, האם ניתן לשלב גידים ובידודים שונים בתוך קאבל קאסטם? אז כן, בהחלט. אחד היתרונות של קאבל קאסטם זה שאתה יכול לשלב גידים שונים
גייג'ים שונים, עם בידודים שונים בתוך קבל אחד, וגם עם סיכוכים שונים, וליהנות בעצם מכל הקשת של החומרים שאפשר להציע, ובטח עם ה-MPPE, ובעצם ליצור קבל יותר קטן. אני שוב חוזר על היתרון שאנחנו גם תומכים ב-500 פיט בלבד, כסקסטם קבל, וזה כמות יחסית מאוד קטנה, ועוזרת ללקוחות שלנו לפתח את המוצרים שלנו. שאלה נוספת שאני רואה פה זה מה זמן ההספקה של האייקול קבל? האייקול קבל סדרה סטנדרטית של אלפא, באלכסנדר שניידר אנחנו מחזיקים מגוון מאוד רחב של כבלים ורחותים ממלאי, דהיינו יום-יומיים הספקה, ומה שאין אצלנו לנו פה במלאי, אז זמן ההספקה הוא של שבוע עד שבועיים מהיצרן, כך שהליטה מאוד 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 קצר, בין אם אתה מזמין גדילים של 100 פיט או גדילים של 1000 פיט או יותר, בכל אחד מהדרכים אנחנו תומכים ובצורה מינה. אז אפשר לראות פה את האימייל שלי או את המספר הנייד שלי, כל אחד מכם רשאי ואני אשמח אם ייצור קשר, כל שאלה, כל דבר שעולה בדעתכם או אתם צריכים עזרה, גם אני וגם כל צוות אלכסנדר שניידר נשמח לעזור לכם באופן תמידי, מאחל הצלחה לכולם והמשך יום טוב.